הקדושים, את הנוצרים, עם לקיסריה, רואו פה את הרפליקה של טוב יצאה כאן. כבר הזכרנו קודם את פונטיוס פילאטוס, הקשר שלו לקיסריה. כאן מצד שמאל אתם יכולים לראות רפליקה, כלומר שחזור של כתובת שמוצאה כאן, כתובת, נדמה לי שהכתובת מופיעה אצלכם גם בדף במקום פר. בוא, אנחנו נעמוד כאן. מקור 9 זה אצלכם? מקור 9, נכון. מקור 9. טיבריום פונטיוס פילאטוס נציב יהודה הקדיש זאת למקדשו של טיבריוס. אוקיי, כמובן שהכתובת עצמה לא מספרת שום סיפור מעניין מעבר לכתובת הקדשה בחנופה קלאסית ורגילה לקיסר, אבל השם פונטיוס פילאטוס כמובן מחבר את הנוצרים ולסיפור שאותו כל נוצרי מכיר, כמובן, וזה המשפט שנעשה בפרטוריום, כלומר בית המשפט בירושלים, שבו שפט פונטיוס פילאטוס את ישו, ומופיע שם כביכול נכנע ליהודים והחליט לא לסלוח לו, לשלוח אותו לצליבה. מבחינת הנוצרים, לראות כתובת, לראות את פונטיוס, שמו שפונטיוס פילאטוס חקוק על הסלע, זה ממש לחבל, להתחבר אל המקור עצמו. זה כבר לא רק סיפורים, זה לא רק כתובות, זה לא רק ברית חדשה ומסורות, אלא ממש ממש בארץ ישראל אפשר ממש לראות את שמו חקוק, וככה מתחברים לסיפור. אבל זה לא הקשר היחיד של קיסריה לנצרות, וזה לא הדבר היחיד שמרגש אותם, על זה אנחנו נדבר עוד מעט. אם הזכרנו את פונטיוס פילאטוס, ישנו גם קשר יהודי מעניין, סיפור יהודי, סיפור מעניין שיעניין אותנו, שמסופר במקום מספר 8, על ידי יוספוס. והוא מספר מה קורה כאשר פילאטוס מקבל את המינוי להיות הנציב ביהודה ונכנס לירושלים. אז מקור מספר 8. כאשר נשלח פילאטוס לנציב על פי טיבריוס הקיסר, ציווה להביא בלילה בסתר אל ירושלים את צלמי הקיסר הנקראים סימנים. ולעת הבוקר קמה מבוכה גדולה בקרב היהודים. כמובן, כל ירושלים הייתה מתמלאה בצלמים, בית המקדש עומד ומסביב המון צלמים. הם ירו אל העיר קיסריה להתייצב לפני פילאטוס ולהתחנן אליו, כי הוציא את הסימנים מירושלים. פילאטוס אולי היה, המוקד השלטוני היה בין היתר גם בירושלים. בירושלים הוא כמובן רצה להפגין את השלטון שלו, ואפילו בעיר היהודית האולטימטיבית הציב צלמים, אבל הוא גר כאן בקיסריה. ויהודים מגיעים לקיסריה ומתחילים, אם היינו קוראים לזה להפגין מולו, כן? אבל לא בדיוק הפגינו, כן? הם התחננו על נפשם. ויתן כבוד, כי יוציא את הסימנים ויתן כבוד לחוקי דתם. וכאשר השיב פילאטוס את פניהם, כלומר רקם, נאספו מסביב לביתו בקיסריה ונפלו לארץ. וכך שכבו 5 ימים ו5 לילות ולא משהו במקומם. ביום השישי ישב פילאטוס על במה באצטדיון הגדול, שנמצא פה לידינו, וקרא אליו את ההמון וסובבו, וחש, כי אמר לו שיבו דבר. ונתן עוד לאשי הצבא להקיף את היהודים בכלי נשקם, ופילאטוס קרא אליהם כי יצווה לעמיתם, אם ימנו לקבל את צלמי הקיסר. ולאנשי הצבא נתן עוד לשלוף את חרבותיהם. והיהודים נפלו כולם ארצה, כאילו נוסדו יחד לעשות את הדבר, ויתו צוואריהם וצעקו, כי טוב להם למסור את נפשם לממיתים מעבור על חוקי דתם. פילאטוס תמה מאוד ליראת האלוהים האדירה הזאת, ומיד ציווה להוציא את הסימנים מירושלים. הצליח להם. ההפגנה הצליחה, יהודים הוכיחו פה שהם הולכים עד הסוף, הם מוכנים למות, כן? לא סתם חסמו כבישים, כי פה לקיסר או לשליט לא הייתה בעיה לדרוס ולהרוג, אבל כנראה, לפחות לפי הסיפור הזה, מה ששכנע אותו זה באמת המסירות הנפש הגדולה של היהודים למען העניין הזה, וזה סיפור שקורה פה בקיסריה. אולי פה? אולי. באצטדיון שאליו נגיע עוד מעט. אנחנו למעשה נמצאים במתחם של הארמון הגדול, עוד מעט ניגש ככה, נעשה תצפית עליו, אבל מסביב לארמון, למעשה הארמון הוא רק חלק קטן. הארמון, את הארמון נבנה כמובן הורדוס כארמונו הפרטי. אגב, במאמר מוסגר,
ישנם חוקרים שטוענים שהורדוס מעולם לא היה בקיסריה. כלומר, זו הייתה בירתו, הוא בנה את הארמון, אבל להורדוס היו הרבה ארמונות בארץ ישראל, והוא גם הרבה זמן לא בילה בכלל בארץ, הוא הסתובב בעולם והיה לא מעט ברומא, ולא לא בטוח בכלל שהוא היה בארמון הזה, אבל הוא בונה את הארמון שלו כאן אל תוך הים. אנחנו למעשה נמצאים בחצר, אחת החצרות של אותו ארמון, אבל בצמוד לארמון נמצא מקום שאנחנו קוראים לו הפרטוריום. הפרטוריום זה, אפשר לקרוא לו, נקרא לזה, אם ניתן את ההסבר הממעיט, בית משפט, אבל כנראה שהכוונה בפרטוריום להרבה יותר מבית משפט, לכל איזשהו מקום שבו יש גם את הרשות, גם את המשטרה, גם את הבית משפט וגם את המתקני הקה. כולם כנראה היו באזור הזה, כלומר כאן למעשה השלטון הוכיח את עוצמתו וחוזקתו אל מול הציבור, אל מול התושבים. כן, כמובן בצמוד לארמון של המלך. והפרטוריום הזה, בפרטוריום הזה מסופרים כמה סיפורים מאוד מעניינים שקשורים למקום הזה. אנחנו נראה שם, מולנו ממש בור מים. אתם רואים את בור המים הזה? זה למעשה לא בור, זו באר. אתם רואים? הגול שם מוקפת בכמה קרשים, נכון? זו באר מים שכמובן יורדת אל מפלס המים המתוקים של כפר החוף. אנחנו על הים, אבל אתה קצת יורד 5 מטר למטה, 10 מטר, 15 מטר, אתה מוציא מים מתוקים טובים, באיכות טובה מאוד. אבל בשלב מסוים אותה באר מים הופכת להיות כנראה מתקן כליאה. והיא לא הייתה היחידה. פה מסביב לאזור הזה, באזור הפרטוריום, מצאו עוד כמה כאלה ששימשו כנראה כמתקני כליאה. אלה אותם בורות שלהם השליחו את האסורים למיניהם. ואנחנו מכירים כמה אסורים מפורסמים מאוד שנכלאו כאן בסמוך לארמון בפרטוריום של קיסריה. האחד מהם, ועליו נדבר בהמשך, לא עכשיו, הוא רבי עקיבא. רבי עקיבא שהפר את פקודת הרומים והמשיך, למרות מרד בר כוכבא ולמרות הגזירותיו של אדריאנוס קיסר, ללמוד תורה בבית המדרש של קיסריה, הושלך לבור כאן בקיסריה, וכאן בעצם כל הסיפור של ימיו האחרונים מתקיים. באחד הבורות פה, אנחנו לא יודעים בדיוק באיזה בור כמובן, אבל אליו עוד נגיע בהמשך. אני רוצה לגעת בעוד שתי דמויות, ואולי אפילו 3 דמויות מעניינות מאוד שהגיעו לכאן. האחד הוא פאולוס. מי היה פאולוס? סימון. לא, פאולוס זה פטרוס. פאולוס זה שאול. שאול. שאול התרסי. שאול התרסי, שהיה יהודי אנטי-נוצרי מאוד קיצוני בראשית ימה, אבל בשלב מסוים הוא משנה את אורו, הוא חולם איזה חלום, ואז הוא מחליט להיות שליח נוצרי עד הסוף. והוא מושלח, הוא נתפס פה בקיסריה הפגנית, הוא מושלח אל הכלא, אל אחד הבורות כאן. הנה תראו במקום מספר 10, כן, מופיע במעשה השליחים, בברית החדשה. הם הבאו אל קיסרין ויתנו את האיגרת בידי האגמון, יעמידו לפניו את פאולוס, והיא כקרוע האגמון את האיגרת וישאל מאיזה מדינה הוא, והיא כשמור כי הוא מקיליקיה, כלומר משאול התרסי, מטרסוס, כן? ויאמר, אשמע את דבריך בבוא, ויצב לשמרו בבית המשפט אשר להורדוס, כאן בקיסריה. לימים אגב, כשהבינו שהוא אזרח רומי קלאסי, והוא ביקש להישפט ברומא, אז הוא אכן יובא לרומא, ושם פשוט יחרטו את ראשו. אני מזכיר לכם מי היה פאולוס. פאולוס זה האיש שעשה את המהפך הגדול ביותר בעצם בנצרות, כן? כי כולנו מכירים את המשפט הנכון, ודווקא נכון מימים אלה להזכיר אותו, בימי הקריסמס, ישו היה יהודי עד סוף ימיו, נכון? כולל גם בעצם קבורתו. ישו כנראה לא פילל ולא מילל שהנצרות תצא מעבר לגבולות היהדות. ומי שעשה, ופה בקיסריה קוראים 2 אירועים שבעצם משנים את המצב הזה, ואחד מהם, כן, לא קורה אירוע, אבל פאולוס שמגיע לכאן, פאולוס הוא למעשה האיש שמוציא את הנצרות באופן סופי, נקרא לזה את הבשורה של ישו מחוץ לגבולות היהדות, ופורשת על כל העולם, והוא גם בעצם בא ואומר, חבר'ה, המצוות אאוט. אנחנו למעשה מדברים על דת שכל כולה נמצאת בלב, הגיע הזמן לוותר כמעט לחלוטין על הצד המעשי. אז פאולוס, אותו דמות מאוד חשובה בעולם הנוצרי, הגיע לכאן ונחיה כאן. הסיפור השני, לגבי קורנליוס, אני לא אדבר כאן, זה עוד סיפור מאוד חשוב, נדבר אולי במקום אחר, בעיר, אבל אוריגנס. גם אוריגנס נחלה פה בקיסריה, בואו נצרור גם מי היה אוריגנס. מוכר לכם האיש? אוריגנס היה תושב קיסריה, היה כומר שחי פה באמצע המאה השלישית לספירה, אבל במאה השלישית לספירה, אני מזכיר לכם, עדיין הדת הרשמית היא דת פגנית, ולהיות נוצרי
בארץ ישראל או בכלל, זה לא דבר כל כך טוב ולא כל כך פתוח, זה לא מבטיח לך חיים בביטחון רב. ואוריגנס היה איש שכתב את מה שנקרא האקספלה. האקספלה זה בעצם התרגום המפורסם של התורה, של, כן, של התורה, לשישה, למעשה לשישה תרגומים שונים. כלומר, המקור היהודי, שלושה תרגומים יוונים, אחד מהם אגב תרגום אונקלוס, ועוד פרשנות. זאת אומרת, הוא לקח ממש, אקסה זה כמובן שש, ואת הספר החשוב הזה ששימש לאורך כל השנים גם את החוקרים, ואגב גם בימיו, הגיעו המונים לקיסריה כדי לקרוא את התרגום שלו, היה לו רק עותק אחד של הספר הזה, היה בספרייה של קיסריה, וגם הוא נחלה כאן במקום הזה. אגב, אחד התרגומים שבהם משתמש, אחד התרגומים היוונים שבהם משתמש באקספלה אוריגנס, היה חוץ מתרגום השבעים, חוץ מתרגום אונקלוס, גם תרגום השבעים, שהיה מקור מאוד חשוב מבחינתו. אז גם הוא נחלה כאן בקיסריה, יש לנו אפילו עדות, וסיפור מעניין שמגיע לבקר אותו פה, מי שהיה כומר המפורסם של קיסריה באותם ימים, אבזביוס. אולי אותו אתם יותר מכירים, אבזביוס מהאונו מסיקון, אותו כומר מפורסם שמתעד לנו ומספר לנו על כל מקום בארץ ישראל שמזוהה עם אתרים מקראיים, הספר המפורסם של האונו מסיקון שמשמש גם היום את החוקרים. זה היה הפרטוריום של קיסריה, בואו ניגש לראות את הארמון. בואו, עדיף משם, לא נתבוע. של השליחים של ישו מהמאה הראשונה עד המאה הרביעית, אבל הם היו במחתרת רוב הזמן. לא היו יכולים לעשות את המצוות בגלוי, לקיים את האמונה שלהם בגלוי. עד המאה הרביעית, מהמאה הרביעית, האימפריה הרומית כולה האימפריה. טוב, אנחנו עומדים עכשיו אל השרידים המעטים שנותרו מארמון הורדוס, ארמון השונית. אבל קווי המתאר לפחות של חלק מהארמון אפשר לראות גם היום, כולל שרידים של יד שנמצא שם, כולל כמה רצפות פס של כמה חדרים מצאתנו, ואולי יותר חשובה, אתם רואים, המתאר הזאת מתוארת גם אצל יוסף בן מתתיהו. תמיד יהיה, כל בנייה, כל מעשה בנייה של העובדה שמדובר בארמון שלו, היא כמעט תמיד טירוף. מי שהיה בארמון הורדוס במדע רואה איך הורדוס בונה ארמון שלושה מפלסים על המצוק התלול שעומד מעל ים המלח, ממש כמעט 90 מעלות, דווקא שם הוא מחליט לקנות את הארמון שלו ואת המרחב הפרטי שלו וכדומה. אז הנה כאן הוא עושה מעשה לא פחות מטורף, והוא מחליט לבריכת שחייה של מים מתוקים לתוך הים. זה היה האיש, התגרות כמו השני, גורל או התגרות בטבע. הטבע לא יכתיב לי איפה לבנות את הארמון שלי, אם זה במצוק בקיסריה, אם זה במצוק במצדה, אם זה כאן, או אם זה בהירודיון, בהר התלול כל כך. בריכת מים מתוקים בתוך הארמון, ממש בתוכם. כאלה חוקרים שטוענים שאולי זה לא הייתה בריכה, אלא חלת נגד. בוודאי אחת מים, מאיפה הגיעו מים? הנה, מאחורינו, אנחנו רואים כאן מים. וכשישאלו אותי קודם למה סר, מות מים. קודם כל, אין עיר רומית שלא צריכה מות מים. אפילו בטבריה, שיושבת על הכנרת, הייתה אמת מים שהגיעה מנחל אל. קיסריה, מפעל אמות המים של קיסריה, שלא נדון בו היום, היה אחד המפוארים ביותר בישראל. לפחות שתי אמות מים, בכמה שנים היסטוריים שהגיעו לקיסריה, אבל במקום, למה הצליחה לך אמות מים, אם יש לה הרבה מים מתחתיה? אנחנו יושבים בכפיפי רחוף, וקיסריה, מספיק שאתה יורד כמה מטרים למטה מולים, מי תהום טובים ומתוקים. אבל מה שאנשים לפעמים לא זוכרים, שקיסריה יושבת לא רק בכפר החוף, אלא גם ליד בכפר החוף.
הרכז הצפוני של הדליפה הצפונית של אקוויפר ההר, ימנות נחל תנינים, שגם הם נמצאים לא רחוק מכאן. כלומר, המון מים יש באזור הזה. מי שמכיר את ביצות קברה, שנמצאות כאן צפון אל כיוון מאגן מיכאל, בשטח קטן 300 מעיינות נובעים, כן? אמנם חלקם מלוכים וחלקם מתוקים, נכון? לא חסר פה מים, אבל, חברים, זה עיר רומת, אין דבר כזה עיר רומת בלי עמות מים, בלי אקווידוקטים, שיוליכו מענות מים מתוקים, כן? לאו דווקא מי תהום, רות תמיד יהיו, עוד הרבה מים, כי כל העיר צריכה הרבה מים, זה לא רק שתייה, כמובן, זה בתי מרחץ מפוארים, ומזרקות, ונימפאונים, ואמרנו אפילו את עורך. אפילו עורכה של הורדו, את השחייה המתוקה בתוכה. בואו נתקדם. סליחה. דיברנו שם על הטיבריום ליד התיאטרון. מה מצאו שם שעל פי זה אומרים שזה אולי טיבריום? קודם כל כתובת. כתובת של פילטוס. כן. שבה הוא אומר, הטיבריום לכבוד הקיסר טיבריום. כן, אבל למה שזה יהיה שם? תראה, זה היה ליד הארמון. ליד הארמון שלו, כמובן. של הפודרום. הכתובת של כולם לא ראיתי. מה זה? הכתובת של... למעשה, במתחם, מתחם הבילוי, זה השעשועים הכי גדול שנמצא או שנחפר עד היום בקיסריה. וכדי לקרוא לו בשם, ברגע שאני אקרא לו בשם אוטומטית, אני נכנס פה אל שדה מוקשים. כיוון שהניסיון לזהות את המקום הזה, כן? אתם רואים כרגע שאתם נמצאים בסך הכל ביציע הדרומי-מערבי שלו, אבל אתם מבינים, אתם רואים את המימדים, נכון? כדי לזהות את המתחם הזה בשם, הוויכוח כאן הגיע רחוק מאוד. שם מקצועי. מה? שם מקצועי, זה הכבר. שם מקצועי כמובן. שם מקצועי. שם מקצועי, האם זה אמפיתיאטרון, האם זה היפודרום, האם זה אצטדיון, האם זה סירקוס. הוויכוח הזה בין החוקרים הגיע לטונים גבוהים, ואני שמעתי את מוטי אביאם אומר לי שאפילו כמעט לתגרות ידיים. הכל למעשה מתחיל מכך שכאשר יוספוס מתאר את קיסריה, הוא מדבר על כך שצמוד לארמון של הורדוס בנה הורדוס אמפיתיאטרון. אבל כאשר הוא ממשיך ומתאר את קיסריה והוא חוזר לדבר על אותו מתקן שבנה הורדוס לידו, הוא פתאום מדבר וקורא לאותו מתקן אצטדיון. אז תחליט, זה אמפיתיאטרון, זה אצטדיון, ואם זה אצטדיון, אז אצטדיון זה שם כולל לסוגים שונים של תחרויות. איזה בדיוק תחרויות היו כאן? והדבר הזה עורר ויצר חוסר בהירות בין החוקרים, וכאשר המקום הזה נחפר, ולאורך השנים, שנות הוא נחפר כמה וכמה פעמים, בכמה שלבים, וכאן למעשה אפשר לומר שיש לנו שתי אסכולות. האסכולה של ספי פורט באוניברסיטת חיפה, טוענת, המבנה הזה נבנה מלכתחילה כאמפיתיאטרון. כלומר, זה. אוקיי? ובהמשך הוא הורחב. קולוסיאום. מה? קולוסיאום זה תיאטרון גדול שנמצא ברומא, כן? זה תיאטרון. הרבה יותר גדול מה שיש בקיסריה. אבל זה אמפיתיאטרון, כך טוען ספי פורט, שבהמשך הוא הורחב והפך להיות היפודרום. אין ספק שהיה פה היפודרום, אבל הוא נבנה כאמפיתיאטרון. לעומת זאת, יבוא דוקטור יוסף פטריק, ויגיד, שום פנים ואופן. ואגב, איתו מסכימים היום רוב החוקרים. המבנה הזה נבנה מלכתחילה כהיפודרום. זה ההיפודרום הרומי של קיסריה. כשאנחנו אומרים על היפודרום, אז היפודרום גם הוא
בנוי בצורה אליפטית, אולי אפילו יותר צרה מאשר אמפיתיאטרון. הוא הרבה יותר גדול, ההיפודרום של קיסריה כאן הוא בערך כ-250 מטר מצפון לדרום. אתם יכולים לראות את הכניסה הצפונית שלו שם, שהעמודים הלבנים, רואים את זה שם? ואנחנו למעשה נמצאים בקצה שלו, ובלב ההיפודרום, כן, עומד, אתם רואים פה, עומדת מה שנקרא ספינה. הספינה זה אותו, אותם, נקרא לזה, אותו עמוד שדרה, נקרא לזה, אתם קוראים לו, נכון? שעליו עמדו, בו היו את המטה פרימה ואת המטה סקונדה, כלומר, שני העמודים הגדולים, שאותם היו צריכים להקיף הסוסים כהיפודרום, זה מקום שבו ישנם תחרויות מרוצי סוסים. מי שיראה, גם היום אפשר לראות פה חלק מהספינה שנותרה כאן. בתוך הספינה הזאת, ככה בין שני עמודי המטה, עמדו כמובן המון המון קישוטים נוספים. היה עמוד ענק של אובליסק, כן, זאת אומרת עמוד גבוה מאוד שעמד באמצע, בדרך כלל היו כל מיני בריכות נוי כאלה, כן, היה מקום מאוד מרשים מבחינה ויזואלית, ואותו היו צריכים כמובן להקיף הסוסים כהנה וכהנה הקפות. על פי התיאור שאנחנו מכירים ממקומות אחרים שבהם ישנם היפודרומים, למשל מהתיאור הכללי של ויטריביוס, שכתב את הספר על האדריכלות, אדריכל הרומי המפורסם, בדרך כלל בהיפודרומים מקובל שמתחרים כ-12 מתחרים, כלומר 12 מרכבות סוסים. בכל מרכבה כזאת יכולים להיות בין 2 לבין 4 סוסים. תסתכלו רגע על רוחב ההיפודרום ותראו שבין הספינה, כן, לבין היציאים ישנו רוחב של בערך 25 מטר. תעשו חשבון, 12 מרכבות, 2 או 4 סוסים כל מרכבה, כלומר מרכבות די רחבות, צריכות להתחרות במשטח צר כזה, וכמובן השיא, החלק הכי מסוכן יגיע איפה? בסיבוב. איפה אנחנו נמצאים עכשיו? בקשת, בסיבוב. מי יישב כאן? אם ככה, איפה היו הכרטיסים הכי יקרים בהיפודרון? כאן. למה? העם רוצה לראות דם. אקשן, בדיוק. שיהיו נפילות, זה יהיה כאן. או כאן, או כמובן בצד השני. לא סתם, הסיבוב הזה נבנה, ההיפודרום נבנה בסמוך לארמון, ולא סתם, המקום הזה נמצא בסמוך לפרטורים, כי כאן כנראה ישבו המכובדים, זה היציא המכובדים. אתם יושבים עכשיו, תרגישו את עצמכם ככה, תנו לעצמכם קרדיט, אתם כרגע ביציא המכובדים של ההיפודרום בקיסריה. אולי לא רק המכובדים, אולי אפילו המלך בעצמו, כן, או הנציב בעצמו, שהיה גר 2 מטר מפה בארמון, כאן היה מקומו. הדבר הזה כמובן היה מאוד מסוכן, כי כאשר היה כמעט בהכרח, כאשר הסוסים רצים ומרכבה אחת הייתה נופלת וקורסת, כולם היו רומסים ודורכים אותה או דורכים עליה, והרבה מאוד פעמים זה נגמר בגופות, אם זה של סוסים או של בני אדם. המקום הזה כמובן היה המקום האטרקציה הגדולה ביותר בקיסריה, עד כדי כך שדבר הזה היו כאלה שממש התפללו לפני שנכנסו לזירה, אם זה בדרך כלל כמתחרים, כן? תסתכלו למשל במקום מספר 7, לא תאמינו לאיפה הגיעו תחרויות הסוסים של הערים הרומיות. עד לספר מסתורי, אפשר לקרוא לו היום במושגים שלנו אולי ספר קבלה, שנכתב במאה השישית בארץ ישראל, אנחנו לא יודעים מי כתב אותו בדיוק, אנחנו לא יודעים איפה הוא נכתב, אבל הוא נכתב כנראה בארץ ישראל, במאה השישית לספירה, ספר הרזים. זה לא פעם אחרונה שאנחנו נחזור אליו היום ונקרא ממנו, ותראו מה כותב ספר הרזים באשר למרוצי סוסים. עד כדי כך, ספר קבלה מתייחס למרוצי סוסים. אם ביקשת להריץ סוסים בלא כוחם ולא ייכשלו במרוצתם ויהיו קלים כרוח ולא תקדמם רגל כל חיה ויישאו חן וחסד במרוצתם, קח טס של כסף וכתוב עליו שמות הסוסים ושמות המלאכים ושם השרים שעליהם ואמור, משביע אני עליכם מלאכי מרוצה, מרוצים מן הכוכבים, שתעזרו כוח וחיל את הסוסים של המרוץ וכו' וכו' וכו', וירוץ ולא יפו ולא יקשלו ויהיו רצים וקלים כנשר, וכל חיות לא יעמדו לפניהם, וכל קסם וחישוף לא יעלה עליהם. וקח את הטס ותומנהו במרוץ שאתה מבקש לסעול, משים אותו איפשהו מתחת לכרית של הסוס או אני לא יודע מה, זה הלחש, זה המתכון הסודי שלך. כן, חבר'ה, לחש לפני, אם אתם יש לכם פעם איזשהו, אם אתם במקרה מהמרים על מרוצי סוסים, אז יש כבר במקור היהודי כבר תפילה מוכנה בשבילכם. אתם זוכרים את הפסל עם הרגל? כן. קרוטה שראינו שם קודם, אז כבר כמה שאלו אותי, נו, הבטחת, הבטחת? כן. אז כן, היא נמצאה פה בהיפודרום.
ומסתבר שלא רק יהודים היו להם את התפילות שלהם לפני הכניסה להיפודרום, אלא גם לנוכרים. ובהיפודרום, כאן, בקיסריה, מצאו לא מעט כאלה, יותר קטנים, יותר גדולים, מה שמצאנו כנראה הגדול והמרשים מכולם, של נוכרים שהקריבו מנחה, כן, אל המקומי, וכדי שלא יקרטו, לא יפלו להם הרגליים, או לא ישברו להם הרגליים בזמן המרוץ. כי כשהם נופלים ואז רומסים אותם, שהם יצאו עם רגליים שלמות מכאן, וזה היה המנחה, זו הייתה התמורה שכנראה אחד המתחרים דאג להביא אל המקומי או אל המזבח. ברק אלג. ברק אלג, מה שנקרא, יפה, נכון. גם חז"ל כמובן התייחסו לעניין הזה. אגב, אני אומר היפודרום, אמרתי לכם קודם, בקיסריה זה לא היפודרום היחיד. קיסריה היא העיר היחידה בעולם הרומי, ככל שאנחנו יודעים היום, חוץ מרומא, שיש לה שני היפודרומים, אבל לא מאותה תקופה. ההיפודרום הרומי, אם אכן זה ההיפודרום, כפי שטוען פטריק, נמצא כאן. ההיפודרום הביזנטי, מאוחר יותר, אחרי שההיפודרום הרומי הזה כבר לא ישמש כהיפודרום, ייבנה, אמרנו, בדיוק, צפונית מזרחית. צפונית מזרחית לנו, איפה שעומד היום העמוד הגדול שאותו הזכרנו קודם, וזה היה היפודרום גדול של 30,000 מקומות, מאוד מאוד מרשים וגדול, ואנחנו מחכים ליום שיתחילו לחפור אותו. בכל מקרה, גם ההיפודרום הזה אמרנו, ההיפודרום הרומי לא ישמש כהיפודרום לאורך הרבה מאוד שנים. במאה השלישית לספירה, אתם רואים שם את הקיר שנמצא, רואים את הקיר שיוצא מהיציע, כאילו באמצע ההיפודרום. יוצא איזשהו קיר רוחבי וסוגר לנו את ההיפודרום, ולכן ההיפודרום הזה יסתגר במאה השלישית וכנראה באמת יהפוך להיות אמפיתיאטרון, כפי שטוען פטריק. אמפיתיאטרון כמובן קטן יותר, לא דורש. אז הגישה ראשונה הייתה הפוכה. נכון. פורט, צפי פורט אומר, קודם כל אמפיתיאטרון. אמפיתיאטרון זה היפודרום, ופטריק אומר הפוך. בדיוק, פטריק אומר קודם כל היפודרום, ולאחר מכן אמפיתיאטרון. ואמפיתיאטרון כמובן משמש לדברים אחרים, משמש לקרבות גלדיאטורים. זה באמת אולי סמל החומרנות, סמל הלחם והשעשועים, אם תרצו, כן, תרבות הריאליטי הכי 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 גסה, אבל לא דרך הטלוויזיה, אלא בעיניים. לראות את קרבות הגלדיאטורים, לראות את האנשים המסכנים האלה, בדרך כלל שבויים, חלק לא קטן מהם יהודים, שעומדים ומתחרים בזירה עד כדי מוות, לעתים מתחרים עם חיות טרף, כמו ברדלסים וכמו אריות, עד זוב דם ולפעמים עד מוות. באמת, שיא הניוון הרומי, אבל כנראה גם שיא הרייטינג. אז כאן כנראה היה היפודרום המוקדם, המאוחר יותר, ההיפודרום הראשון של קיסריה, אמרנו, נמצא היום בצפון מזרח העיר, מצפונה להיפודרום העתיק, שגם הוא לא נחפר. אם ככה, נשאלת השאלה, מה ליהודים ולמקומות מהסוג הזה? האם ליהודים יש בכלל מה לחפש פה? אז נכון שבספר הרזים כבר ארגנו לנו תפילות פה. או, בדיוק, אז מקום מספר 6, נותן לנו באמת את הצידוק היחיד בעיני חז"ל לבוא למקומות כאלה, כן? היושב באצטדין, ולא משנה כרגע איזה סוג של אצטדיון, אם זה היפודרום, או אצטדיון, או סירקוס, או סירקוס זה כנראה היפודרום, במילה אחרת להיפודרום, או אמפיתיאטרון, הרי זה שופך דמים. אגב, למה שופך דמים? אני קהל, מה אתם רוצים ממני? אני יושב אני לא קובע. בדיוק, הוא כן קובע. הוא שותף. בדיוק, הוא שותף, כי כאשר אחד המתחרים קורס, צריך להחליט אם להמשיך את הקרב או לא עד מוות, אז צריך לראות, או מרימים ידיים ככה או ככה, נכון? וכל אחד יכול להכריע אם ממשיכים את הקרב עד הסוף או לא, נכון? ולכן הרי הוא שופך דמים. רבי נתן מתיר מפני שני דברים, משום שצובח, כלומר, הוא יכול להציל, נכון? הוא יכול להרחיק ככה ואז לעצור את הקרב בזמן הנכון, יש לו כוח, יש לו כל אחד שאותו יכול להשפיע, איתו יכול להשפיע, ומפני שמציל את הנפשות, הוא מעיד על האישה שתינשא. זאת אומרת, מה יקרה? אני יושב פה, עומד פה בזירה יהודי, שבעל כורחו נאלץ להילחם כאן, ומת, מת כאן בקרבות האלה. צריך לפחות יהודי או יהודים שיעידו שאכן האיש מת, כדי שאשתו לא תישאר עגונה עד סוף חיה. זה הצידוק להישאר כאן. כלומר, לפי הגישה הזאת של חז"ל, אין לכם מה לחפש פה, אלא אם כן אתם באמת, כלומר, רק בגלל הסיבות האלה. סתם לשבת פה וליהנות מהתרבות, מתרבות השעשועים הרומית, לפחות לפי הגישה הזאת, חבר'ה, לא בסדר. הרי זה שופך דמים, זה הרבה יותר מלא בסדר. אני רואה בהמשך שבעניין הזה יש דיון מאוד מעניין בחז"ל, איך בכלל להתייחס לכל המפעלים האלה של הרומים, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. בכל מקרה, אנחנו רואים שבקצה אמרנו שבשלב מסוים ההיפודרום
הופך לאמפיתיאטרון, בשלב מסוים גם האמפיתיאטרון כבר לא קיים, ולקראת סוף התקופה הביזנטית, למעשה כל האזור הזה מתכסה בחול, ומה שיבנה פה מעל, תסתכלו שם למעלה, אתם רואים שם למעלה את הקיר מעל היציאים של ההיפודרום, תסתכלו שם, תראו קיר מלא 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 חרסים, ומעליו תיבנה שכונת היוקרה הביזנטית של קיסריה במאה השישית לספירה. אני לא יודע אם ידעו מה יש להם מתחת או לא, כנראה שלא, אבל זה נורא מעניין שכאשר כיסו, או כאשר מצאו הארכיאולוגים את כל ההיפודרום מכוסה, הוא לא היה מכוסה בחול, מה שהיינו מצפים, נכון? הים מביא איתו את החול, והחול מכסה את הכל. לא, הוא לא היה מכוסה בחול, היה מכוסה באדמה, ובעיקר בכמות אדירה של חרסים. כלומר, מישהו בא וכיסה אותה במכוון, זה לא הים עשה את זה, כנראה בשלב מסוים, אולי בתקופה הביזנטית. כאשר התרבות הזאת של האמפיתיאטרון, התרבות הכל כך גסה הזאת, לא הייתה מקובלת על המאמינים המונותאיסטים הנוצרים, הם ממש באופן יזום כיסו, לקחו אפר ממזרח העיר, באזורים שבהם כנראה היו גם הרבה חורבות עתיקות מהעיר הרומית, מלאים בחרסים, כיסו אותה במכוון, את האמפיתיאטרון, ובנו מעליו שכונת יוקרה, ואת שכונת היוקרה הזאת אנחנו הולכים לראות עכשיו, בואו. המצלמה הזאת היא ממאי. המצלמה החדשה, כן. שנה שנה אנחנו נהיה חוטים. יש שם מסלוק הכי מצפה.